Hello. לא צריך. זה כצי לסגור אותו. ערב טוב לכם. ערב טוב. ערב נהדר. עליך מורנו ורבנו. מי שלא שומע אותי שיצביע. אתם מתארים לעצמכם שזה אושר גדול להיפגש עמכם כאן בבית של ציפי, של בעלה, בניצוחו של... איפה פיני? בעל הבית, אתה אבן הפיני של האירוע. אבל לפני שאני אומר כמה דברים, אני רוצה לקרוא לכם משהו שעוד הספקתי לשלוח הערב, וכבר קיבלתי אפילו תגובה מצרפת, מחניכים שלנו, ואני קורא את זה בעבורכם. בכותרת היא לחניכי בכרמל, ילדי ימין אורד הוותיקים ביום השריפה הנוראה. יצאו כבר כ50 שנה מאז באתי אל הכרמל. ביתי וביתם של אלפי נערים ונערות נבנו בו על ראש גבעת אורנים ואלונים וכותלבים ירוקים שצפו מגבוה ברצועת הים שליחכה את חופי עתלית. ניחוחות ההר הרחיבו את הדעת. הם חדרו לכל נים מנימי ישותנו. הכרמל היה חלק ממנו. הוא ניבט לתוכנו בעד בבות עינינו. נשמנו אותו, חיינו אותו, נופו הרגיע את נפשנו עד היום. אהבנו כל עץ, בנינו והעתקנו הבית כמה וכמה פעמים כדי לשמור על עץ ותיק שלא יעקר. סללנו כבישים ושבילים ופיתלנו אותם לבל יקרת אלון כריתת שווא. ועכשיו כאש תבער יער בכלהבה תלהט הרים, כתוב בתהילים. ואין כוח לשאת את השריפה הזאת שהייתה למוקד בו עלו השמיימה רבים מדי מן האנשים שנחלצו להציל את ההר שלנו ונספו בו בלהבות. אנחנו בני הכרמל בוכים להם, ואהבתנו הגדולה להר היא להם מספד שאינו יכול למצוא לבד משתיקה מילים. יבוא יום והעצים שהיו לפחם ינביטו שוב חיים. אתם תהיו ראשונים לראות. אני חשבתי שאי אפשר לי להגיד לכם כמה מילים הערב בלי לומר משהו על הכרמל. יש לי עצבת גדולה, אבל נתתי לזה ביטוי בכתב. אם תמצאו בבלוג שלי או באימייל, או זה גם פורסם כבר הערב
בחדשות אחד, אבל יש לי עצבת גדולה. אבל יש לי גם שמחה שאני פוגש בכם. כי במידה רבה מאוד, חלק לא קטן מחניכי ימין-אורד דומים קצת לעץ הזה שהנביט. היום הלכתי לניחום אבלים בפתח תקווה, ברמת גן, ועצרתי לאכול משהו, ואז ניגש אצלי מישהו ואומר לי, תסלח לי, אתה יצחק מאיר? טוב, אז הוא הזכיר לי, מי אני? אמרתי לו, כן. אני הכרתי את פניו, לא זכרתי את שמו. הוא לא אשם, כי קוראים לו לוי. איך יכולים לזכור שם לא יהודי כזה, כהן או לוי, זה לא הולך. והוא אומר, אני מסתכל בך, ואני חושב שאתה המנהל שלי. ואז הוא התחיל להגיד, תשמע, והוא סיפר לי, הוא לא גמר עמכם, הוא גמר ב-1980. יונתן לוי קוראים לו. אמרתי לו אני לא יודע מה אני אגיד היום לחניכים כשאני מתחיל, אני אתחיל בך. אבל הוא אמר לי כמה משפטים, אמר לי, תשמע, אני בטעות הגעתי לימין-אורד, שלחו אותי לכפר סיטרי. לא מצא את הדרך, הגיע לימין-אורד. עצר תחנה אחת לפני הזמן. כן, אבל אתה לא יודע, כל החברים שלי מבת ים. אני לא רוצה להגיד לך, הוא היום אחד מן המנהלים הגדולים בחברת החשמל. שמואל אחד בחברת החשמל. לפני רגע נפגשנו. הוא אומר, כל החברים שלי מבת ים, אני לא רוצה לספר לך מה קורה להם. צנחו, ירדו, הוא לא דיבר צנחו, אני אומר צנחו. אני קצת שם את המילה הזאת, אני לא רוצה להגיד מה הוא אמר עליהם. ואני הולך לאור הדברים שלמדתי, שהתחנכתי את הערכים, המילה ערכים חזרו כמה פעמים, אבל אני התבוננתי בו, הוא אדם צעיר, יש לו כבר נכדים. בכלל יש אנשים זריזים. רק אתמול היו ילדים, כבר היום יש להם נכדים. וחשבתי שהנה אלה הם נבטים. זאת זכות גדולה מאוד בעבורי, שזכיתי להיות על ידכם בשעה שאתם הצבתם את נעוריכם ואת חייכם. כל אחד ואחד בכם אחראי לבדו למה שהוא הגיע אליו. אנחנו לכל היותר יכולים להיות ככה רמזורים. עצור, סע, תיזהר, אבל את הדרך אתם צועדים לבד, וכל אחד ואחד מכם, ואני קצת ככה שמעתי מה זה עושה ומה זאת עושה וכן הלאה, כל אחד ואחד מכם בנה את עצמו. הייתי אומר, לנו, לאנשים שבנו את ימין-אורד, לנו אסור היה להיות המהנדסים של האישיות שלכם. אסור היה לנו להתערב. אני ניסיתי לתת לכם חינוך להיות עצמאיים, לחשוב, להאיר בכם כל מיני כוחות, ובעיקרו של דבר להאמין שאתם יכולים. והנה חינם אני חושב שבזה הצלחנו. אז זה לכן היום ביום כזה דיברתי על העצים, ואתם תהיו הראשונים לראות שזה נבט מחדש. אני אומר משפט אחד על חנוכה. אתם מדברים על, אגב, העניין הזה של פרשת השבוע, זה בכלל, זה מין נס כזה. פרשת השבוע בימין-אורד, זה היה פרשת השבוע מכמה בחינות. זה היה פרשת השבוע כפי שהיא רשומה בספר, זה היה פרשת השבוע, איזה מין פרשיות אתם עשיתם לעצמכם, פרשת השבוע, איזה פרשות שקרו בעולם בשבוע, כל מיני דברים.
וזה היו לי כמה מן האנשים בסגל, שהם אמרו, מה, אתה מעריך, הנה, עברו שנים, תראו, אני הגעתי לימינו, זה עכשיו 50 שנה. זורים עליי, אני בחור צעיר, כן? אבל זה מה שקרה, ובכל העולם, לאן שאני נוסע, לאן שאני מגיע, פרשת השבוע. זה דבר שקשה בדור הזה, שבו יש דיבורים על במבחן התוצאה. אחד המשפטים השנואים עליי ביותר. מה זה מבחן התוצאה? בשורה התחתונה. כאילו שמתחת לשורה התחתונה אין עוד שורה תחתונה. אין, החיים לא נגמרים. במבחן התוצאה, מן התוצאה הזאת תהיה עוד תוצאה. אני לא מאמין בדבר הזה. אני מאמין במבחן של אותו רגע שאתה עומד בו. אתה יודע מה מבחן התוצאה? אבל בדור הזה באים אליך ואומרים, תשמע, דבר מעט, עשה הרבה, וכן והנה, מה יש לי מכל החיים שלי? רק מה שדיברתי, זה מה שנשאר. רק מה שדיברתי, זה מה שנשאר. דבר אל בני ישראל וייסעו. דבר עצום, אתם, כל אחד ואחד מכם יש לו ילדים, אתם גם כן